כן. סע, סע כפרה. אחי הוולי, שגעת את רבי, שגעת. רק אתה יכול לשגע אותי. בן, תסתכל על אבא. מסתובב. איזה יופי. You need to push it. כן, תדחוף. יאללה, סע. מה? כן, זה דריסד, דריסד. לא לגוע בגלגל. מה כפרה? אתה רוצה לבוא לפה? יאללה, בוא. איפה הלכת לי? הנה אתה! איפה אתה הולך? לאיפה? לשמה? איך תלך לשמה? תיקח את האופנוע. תביא את זה, תיקח את זה חזרה למחסן. קח את זה למחסן. בטח. יצאת בדיוק כמו האחים שלך. אתה לא יורד לכביש. לא לרדת לכביש. לא לרדת לכביש. לך לכיוון הבית, קח את האופנוע, קח את האופנוע, תחזור לכיוון הבית, כן, תסובב אותו, בן, תסובב, לך לכיוון המחסן, לך לכיוון הגראז'